בית משפחת קנולר, היום טומי אלפיגר, הסייסים של שרונה. בית האלמנה, וילהלמינה, בית הבד, המכני הראשון, בית משפחת פלוגפלדר, בעלת בית הבד, אחד המקומות המקסימים, קטרינה, עם באר המים. בחלק התחתון של הבניין. בית של משפחת למלה, מהאחים למלה, באופק כריסטיאן פון למלה, קפה גינטנר, שהיה בית הקפה, אוהבות אחי אחי. סיפורו של איציק, יצחק, איז'ידור, ממלוק, ופה בית המרקחת, שהרסו אותו. והקמת גינת התבלינים לזכרו ועוד רבים וטובים וסיפורים מטש של הצבא, קמבצייה של חיל האוויר ועוד הרבה דברים סודיים. הפרקליטות הצבאית בשני המבנים האלה ישבה פה, משפחת פרשלר של הגבינות, קרצינגר המסגר המקומי, בית העם או בית הקהילה החדש, להבדיל מהישן, שנמצא בדיוק מעברו השני של המבנה הזה, שהיה גם בית הספר. והגענו לחוף קפלן, דרך הים, מסיימים את רחוב דוד אלעזר, שפעם קראו לו כריסטוף הופמן. רק טוב, אפי נחמיאס בגוגל.